בגדול, כרגלנו, נשתדל לעקוב יחסית. זה מה שקרה בהרצאה המתאימה משנה שעברה. אנחנו כבר בהרצאה מספר 20 נראה לי. אז כאילו, 21, נכון. זה כאילו מקביל בגדול ל-20 של שנה שעברה, אם כי יש פה משהו שאני עוד מעט אעיר, תכף תראו. לפני כן אני רוצה להתחיל באיזושהי מסגורת קצרה, דברים שכבר ראינו בבית הספר, והזכרנו בפעם הקודמת, אבל עדיין שיהיה רשום יחסית מסודר. איך גוזרים מנת פונקציות? כאילו חוץ מלבכות בדרך וזה, אז זה לא כלל הכרחי. הנגזרת של מנה, מי זוכר? גם המבחן תיגשו ביחד אז הבטחתי לכם באיזושהי הרצאה, סתם בואו נעשה את זה, איך גוזרים טנגנס לאן איזה סינוס, תגיד לו סינוס לא, סטנגנס כרגלי בנגזרות בהרצאה, אני עושה את זה באיטיות תשמעו ישר במבחן את הנגזרות ואותה רואה נגזרת לא בודק לך מה תראה גזירה, כמובן תשמעו משהו נכון אז הנגזרת של סינוס כפול קוסינוס פחות סינוס כפול הנגזרת של קוסינוס חלקי קוסינוס בריבוע טוב, את שתי הנגזרות האלה אנחנו יודעים, היינו פה שבוע שעבר רשמנו אותן, אחת אפילו ממש הוכחנו עם הזוויות הנגזרת של סינוס אלוהים, קוסינוס פחות הנגזרת של קוסינוס זה מינוס סינוס חלקי קוסינוס בריבוע טוב, זה בריבוע, גם זה בריבוע, וזה נהיה פלוס כן, אז באמת אומרים פה יפה, המונה מסכן לפי זאת שאותה דווקא הסברנו ביומטריה פיתגורס לפני אלו הרצאות, זה היה ראשון הקודם בבוקר זה אחד, אז סך הכל מי שרוצה לזכור, שיזכור, מי שלא צריך את הדברים שלך לזכור אותי מכללים נגזרת של טנגנס זה 1 חלקי קוסינוס בריבוע זה דוגמה לשימוש בנגזרת של מנה שאלות? תראו, הזום רוצה לשאול? טוב, זה לא שאנחנו יודעים, הוא סתם שיהיה דוגמה לעסק אז מה שאני מסתבר עליו עכשיו, השיעור הזה, ונגלוש גם לשיעור הבא זה הסיפור שהיה נשתיק את האנשי הזום אם אפשר מיקרופון לפתוח כמובן שמי שרוצה לשאול שאלה יכול לפתוח אותו ואז לשאול את השאלות שהוא רוצה לשאול ואת הדף הסתכלי ואת הרעשים ולברק אני רוצה לדבר כמו שאמרתי על הפונקציות, הטריגו ההפכות עכשיו מה שרציתי להעיר שנה שעברה א' זה היה בנוי אחרת, היה בידה 1, בידה 2 ב' לא הייתי חלק מסגל הקורס של בידה אז הייתי פחות סגור על מה הם יודעים בדיוק בפונקציות שנה זו, ולכן טיפה הרחבתי יחסית, הכל יחסית כמובן, לא עכשיו דיון פורק אבל טיפה הרחבתי את הדיבור על מה זה בכלל פונקציה פופה הזכרתי מה זה חד-חד-ערכי, מה זה R אני רוצה לעשות את זה גם עכשיו, אבל אני יותר בקל אני כבר יודע איפה אתם פחות או יותר עומדים מבחינת הידע הזה בקורס המתאים, שזה בלידה, פה אנחנו רוצים לגעת בעיקרי הדברים אז אני ארשום לך חמש פרטים מה שאתם יודעים, מה זה חד-ערכי, מה זה R, הפופה זה עם ורקים וזה ואז אני אדבר על הפונקציה שאנחנו רוצים להגיע פה אלה בעצם פונקציות שאני קורא להן אלמנטריות, אלה שתמיד רציפות, גזירות, פשוטות כאלה אבל הן לא היו בבית הספר לפחות כשלי בבית הספר הן לא היו או לפחות לא באופן מפורש בהמשך היום אנחנו נראה שתכף אנחנו מכירים אותן אבל לא קראנו להן ככה אז אני אתן תזכורות מבדידה, בסדר? תזכורת מבדידה את רצח אפשר לזכור בואו נזכיר מה זה אחד חלקי והיה בשקט אז אחד, פונקציה, אפילו סתם כללי, שתי קבוצות, אי מבין. עכשיו אני רואה איך זה מצטמצם בדיון שלנו, שהכל זה ממשי.
פונקציה f מ-a ל-b נקראת חד-חד-ערכית, תמיד אנחנו רוצים את ראשי התיבות, נכון? אם מציבים ערכים שונים, מקבלים תוצאות שונות, למקורות שונים, תכונות שונות, תכונות שוות מקורות שונים, איך שבאתם לרשום את הדברים, בכתיב מתמטי אפשר לתאר את זה ככה, אם לכל a1 ו-a2 ששייכים ל-a, fa1 שווה a2, גורר ש-a1 שווה a2. בואו נכנס לעומק, מכירים את הסיפור הזה, אני כבר אתן דוגמה, שתעזור לי להגיד מה שאני רוצה. f נקראת על, אם יתקיים הפסוק המרשים הבא, פרנו בבדידה, שני כמתים, זה מעצבן, עדיף לא לדבר על זה עכשיו. כל b ו-b קיים a ו-a, כך ש-f של a שווה b. בלי קשר ישיר לחד חד ערכיות ועל מוגדר המושג של פונקציה הפיכה, אז f נקראת הפיכה, אם קיימת איזושהי פונקציה g מ-b ל-a, כך שלכל x ב-a מתקיים שההרכבה g על f של x זה פשוט x. עכשיו שמתי פה זהות וזה, אבל אני לא רוצה לדעת את הרמות האלה, ולכל x ו-b ההרכבה המקופה גם היא הזהות, כלומר אם עושים f על g של איזשהו x נשארים עם x. מצב כזה, g נקראת ההופכית של f, מסמנים ש-g זה f מינוס 1, כמובן שבאופן דואלי f היא ההופכית של g ו-f זה g מינוס 1, אז שמו תהיות הרי. מצב כזה, g נקראת ההופכית של f, קוראים אדם את המילה של ההופכית של f, ומסמנים ש-G שווה F מינוס 1. משפט, F הפיכה, אם ורק אם נכנס לדרכים בעיה. כל זה אנחנו מכירים מקורס השם. ‫תראות על זה? ‫תראות על זה? ‫תראות על זה? ‫אתן דוגמה של פונקציה של אינפי שלנו, ‫לא צריכים לשים סבים את זה. ‫איזה פונקציה אתם אוהבים? ‫מ-R ל-R, ‫המוגדרת על ידי f של x שווה x בריבוע, ‫זה אנחנו מכירים גם בקורס שלי. ‫גם דוגמה בקורס הקודם שלנו, ‫בלי דעה, לא הקודם? איננה הפיכה, מכיוון שהיא לא חד חד-ערכית, ציבו, אין מספר כמו זה, 17 מינוס 17, קבלו אותה תוצאה, והיא גם לא R. מכיוון שהטווח פה זה R, ומכיל את המספרים השליליים, לא משנה איזה X נציב, את מינוס 17 לא נקבל, לצורך הדוגמה. ואנחנו כבר יודעים את זה מהקורס המקביל לבדידה. בתרגול לפחות לא דנו בשאלה הבאה, לא יודע כמה גם ברצה נדון, זה לא כזה חשוב לדעתי, אבל שיהיה. איך באופן כללי, אם יש לי פונקציה שהיא לא על, אני מצמצם את הטווח שלה כך שהיא תהיה על, אם יש לי פונקציה שהיא לא חד חד ערכית. אני מצמצם את התחום כדי שהיא תהיה חד חד ערכית. למרות שהשאלות האלה נשמעות זהות, הן לא זהות ברמת הקושי התיאורטי בהן. ספציפית לגבי הפונקציה x בריבוע, אנחנו מכירים את הדברים, את הדוגמה שכולם אוהבים. איך אני יכול לצמצם את התחום והטווח שלה,
ככה שהיא תהיה חד-חד ערכית מצד אחד, ועל מצד שני, ומצד שלישי שזה לא יהיה סתם איבר אחד. ברור שאם אני מחליט שהגבול זה רק 2 והטווח זה רק 4, אז היא תהיה חד-חד ערכית ועל, המטרה היא אבל למצוא, אם בא לכם לפחות גבול וטווח מקסימלי, שבהם היא חד-חד ערכית ועל. אנחנו מכירים את זה, צמצום הכי אינטואיטיבי זה גם את הטווח וגם את הטווח, והפוך למספרים אי שליליים. החל מאפס, אני מוותר על כל השליליים בתחום, ואז היא נהיית חד-חד ערכית, בלי בעיות כמו מינוס 17, ואני מוותר על השליליים בטווח, אז היא נהיית על, שוב, בלי בעיות כמו מינוס 17. אז אם מצמצמים, מצמצמים דווקא, את התחום והטווח, באופן הבא, F מ-0 עד אינסוף ל-0 עד אינסוף, שוב, ועדיין, F זה X בריבוע. אז F היא חד חד ערכית בעל, ולכן הפיכה, מי ההופכית של X בריבוע? שורש X. אז indeed, G של X, גם, באותו תחום, באותו פח, כן? ל-0 אינסוף המוגדרת על ידי G של X שווה שורש X היא ההופכית. אם אתם עושים F על G של X זה F, כמו אתם יודעים, של G של X ו-F של שורש X. מה עושה F? מעלה בריבוע, לעלות שורש בריבוע תן את המספר עצמו. האמת שזה לא כזה זה כאילו נראה ברור, מה? X אם הוא בתוך שורש מלכת תחילה, סליחה, הוא צריך להיות חיובי. הקטע לכאורה יותר מעניין עם שני הזווים החלקיים זה לעשות G של F, וקודם כל F בא מעלה את X בריבוע ואז באה G, ריי G הומי אמרנו, ומוציאה לו שורש, ואז בגלל ש-X חיובי זה, או לפחות היא שלילי, כן? זה משאיר לי את X ולא סתם ערך מוחלט שלו. נקודה שאני סתם כבר צצה והוא נובד, הוא זהר. כמובן שאפשר לרשום ש-F מינוס 1 זה, בואו נעשה צבע אחר, פקטים, יש פה העדפה לצבע. ה-F מינוס 1 זה כאילו עליו, לא משהו מסתיר. שאלות על הדברים שנחשב מאוד לך. זה מהזוג. בואו נתן למי שמעתיק עוד כמה שניות, ואז אני אתייחס לטריגוס. גם הפונקציות הטריגונומטריות הן בגדול לא חד-חד ערכיות, כשאתם חושבים על התחום כאילו כעל R או משהו כזה, סינוס וקוסינוס הן גם לא על. סינוס וקוסינוס הן גם לא על, כי הן חסומות בין אחת למינוס אחת, טנגנס כן מכסה כל R, והיא לא חד-חד ערכית, וגם יש לה בעוד שתחום הגדרה, אפשר להציג בה חצי פאי או גבולות שלמות שלו. שאלות בכל זאת על מה שרשם? אז מה לגבי הטריגו? אז גם הפונקציות הטריגו אינן הפיכות אם מסתכלים על תחום ההגדרה שלנו. כן, על התחום. שוב, בסינוס וקוסינוס אפשר להציג כל מספר ממשי, טנגנס של מספר שהוא לא פעולה שלמה של פאי ועוד חצי פאי. הם לא חד-חד ערכיות, סינוס של 0 כמו סינוס של 2 פאי, כנ"ל קוסינוס, כנ"ל טנגנס, לא חד-חד ערכי.
וסינוס וקוסינוס הם גם לא על, הם חושבים על הטווח כעל R. סין וקוס הם לא על שהטווח הוא R, אבל עם צמצום מתאים של התחום והטווח. עכשיו לא סתם צמצום, ברור שסינוס מנקודה 0 לנקודה 0 יפתח לדגיד ריאלי, זה קבוצה עם עבר אחד, הרעיון הוא להצטמצם למקסימום האפשרי, התחום יהיה כמה שיותר גדול, שהטווח יהיה כמה שיותר גדול. אפשר מן הסתם, מכיוון שזה חוזר על עצמו וגם מחזורי, להצטמצם לאיזה קטע כזה, יש הרבה אופציות לעשות, אנחנו נסתכל על האופציה הנפוצה, המסכמה הזו שכולם עושים, גם בסינוס, גם בקוסינוס וגם בטנגנס. נאמר איך קוראים לפונקציות ההופכיות שלהם, נזכר שבעצם מכירים אותן, ואז נתחיל לראות מה אנחנו רוצים לעשות עליהן מהזווית של האינטגרל. עכשיו ההגדרה של הופכית זה באמת שייך לקורס אחר. אז כדי לדבר על ההופכיות שלהם, אנחנו נצמצם את התחום והטווח באופן הבא. אז לגבי סינוס, אני מסתכל על התחום והטווח הבאים. אני מסתכל על הקטע בין מינוס חצי פאי ובין חצי פאי, זה קטע סגור. לא רק הקטע הזה, סינוס היא פונקציה עולה. פה היא מתחילה במינוס 1 שמציבים במינוס חצי פאי, מטפסת עד לפאי חלקי 2, שם היא שווה ל-1. הטווח הוא בעצם בין מינוס 1 ל-1. בגרף, מישהו רוצה גרף, אז גרף. זה אמור לראות משהו כזה. אל תפסו אותי במינוס. תפסו פרופורציה וכולי, כי אין פה קרה כזו. זה בעצם החתיכה הזאת, ממינוס 1 עד ל-0 ועד ל-1. אז אינטואיטיבית, זה אינטואיטיבית שאני אחזור עליה היום פעם ופעמיים נוספות, מכיוון שהפונקציה עולה, אז היא חד חדרתית. אם יש שתי נקודות בהן אני, כאילו אם אני מציב בצד אפילו אחר, שתי נקודות שונות, אחת מהן גדולה מהשנייה, אז גם ה-f שלהן גדולה מהשנייה, פורמלית להסביר למה פונקציה עולה, אז אני יכול להסביר למה הנגזרת של החיובית, אבל זה משפט שעוד לא ראינו. בוא נראה אותו בהמשך, יש לנו חוץ מהיום, אנחנו עוד לא בחצי הרצאה, יש לנו עוד 5 הרצאות. זה משפט שאנחנו נצטרף אותה אישהו, שאם הנגזרת חיובית הפונקציה עולה, ואם היא שלילית אז הפונקציה יורדת, אז אני יכול להסביר פורמלית, אלא אם שהפונקציה עולה, אלא אם אני אשתמש, כאילו אם אני אשתמש בעתיד, בעתיד יבוא בעתיד, בואו כרגע נסכים שבצמצום לתחום הזה הפונקציה היא חד-חד-חדקית, סליחה, כמובן שאפשר להמציא סיבות אחרות למה היא כזאת, לחזור להגדרה שלה במעגל או כל מיני דברים טובים. תחשבו על ההגדרה שלה במעגל, ובעצם ערך ה-y של הנקודה, בעצם זה עובר ממינוס 1 עד 1 ולא חוזר על עצמו, ואפשר להמציא סיבות נוספות. כיוון שאפשר לעשות את הדברים, אני פחות אעשה אותם, כל הראוי לבילה וכולי בשנייה. איך אני מסמן את הפונקציה ההופכית? את הפונקציה ההופכית אנחנו נסמן כך, f מינוס 1 מן הסתם הולכת פוך, כרגלן של פונקציות פוכות, ממינוס 1 עד 1 למינוס חצי פאי עד חצי פאי. יש סימון של סינוס בחזקת מינוס 1, אולי אתם זוכרים אותו מבית הספר, לא? המחשבון שקצינוס רושם סינוס מינוס 1. זה קצת מבלבל עם חוקי חזקות, כמו שסימה של מינוס 1 בכללית והופכים מבלבל עם חוקי חזקות, הסימון הנפוץ שלומדים וינקי, חדווה, וואטאבר, זה היה R. אבל זה בעצם השיק צינוס מהמחשבון שכולנו מכירים ואוהבים. צורים זה פה R סינוס, באופן דומה לנו R קוסינוס ו-R טנגנס, אפשר גם להגדיר R קוטנגנס, אבל תעשו את זה. הפונקציה הזאת היא ההופכית, אפשר אם מישהו רוצה כמובן גם לתאר את הגרף שלה, בגדול היא נראית מאוד דומה לסיפור הזה, פשוט הנקודות הן הפוכות. כשאני מציב מינוס 1, אני מתחיל במינוס חצי פאי, ואז הפונקציה עולה
עד שאני מגיע לנקודה 1.5 בית. וגם פה פורמלית, אחרי שאני יודע מה הנגזרת של זה, אני יכול להוכיח שהיא עולה עם נגזרת או דברים דומים. בכלי אפשר לטעון טענה יותר מתקדמת, שאם פונקציה עולה, גם ההופכית היא עולה, אני לא חושב שנגיע עד לשם. כמו שאמרתי לפני כמה דקות, בניגוד לשנה שעברה, הקדמה פה מדידה הייתה קצת יותר קצרה, עשיתי יותר זמן לדבר על זה, אני מתלבט מה אני אכניס לזמן הזה, ואומרתי התייחסות לעולה, אבל לא יודעת כמה אני אחפור בזה. אז קודם כל, רגע שנייה מבחינת הצמצומים והסימונים. אז הפונקציה הזאת נקראת ארק סינוס. בואו נאמר מה אנחנו עושים עם קוסינוס. קוסינוס אנחנו גם צריכים איזשהו צמצום דומה, קטע שמתחיל במינוס 1 ומגיעים עד 1, או מתחיל ב-1 ויורדים עד למינוס 1. פה מקובל להסתכל על זה באופן הבא. הקטע הבסיסי הוא 0 עד פאי, קוסינוס ב-0 עד 1, קוסינוס בפאי זה מינוס 1. וזאת התמונה. מבחינה גרפית, אפשר גם לצייר בקטנה את איך נראה קוסינוס בתחום הזה. שוב, אל תחפשו פרופורציה, תחפשו דיוק לדברים שאינם. שימו לב שהפעם אני מתחיל ב-0 ויורד עד ל-פיים, זה מין משהו כזה. בגדול. ופה זה הנקודה פיים חלקי 2, היכן שקוסינוס מתאפסת. דיברנו שבוע שעבר בבוקר, אמרנו, יש מחשבות ואיתו חוזרת. אז החוזר שלו כל כך קבעים, מתי הם מתאפסות, מתי הם שבועות לאחד, שמי שלא יודע איזה סוג של בעל פה, יתקשה קצת. גם פה אני מסמן את ההופכית בתור ארק קוסינוס. פונקציה הופכית, אנחנו נסמן באופן הבא, שוב היא הולכת הפוך, היא מתחילה במינוס 1 ל-1 וחוזרת לקטע 0 עד פאי, ואני מסמן אותה בארק קוסינוס. שוב, זאת המינוס 1 מהמחשבון, שיפט קוסינוס. לא, קוסינוס של 0 עד 1. לא, כי אתה תמיד הנקודת המספר הקטן משמאל ואת הגדול מימין. זה סך הכל הטווח. אפס מגיע לאחד, לפעמים זה. שוב, זה הקוסינוס מינוס אחד של המחשבון, ואני עוד שנייה שוב כתכונה בדיוק מה שעשה הקוסינוס מינוס אחד, היא כל פעם להראה שמה זה חכום צורכי. ארק טנגנס היא במבט ראשון קצת אחרת, פה אנחנו נראה שהיא יותר נחמדה מהן. את הפונקציה טנגנס אנחנו מצמצמים באופן הבא. טנגנס אין לה בעיה של על, כמו שאמרנו, שהטווח שלה יישאר כל R זה G. יש לה בעיה של תחום, שהיא לא חד-חד-חד-חד-חד, מצמצמים לקטע הפתוח בין מינוס חצי פאי לבין חצי פאי. בחתיכה הזאת, אני מצייר את זה שוב ממש בקטנה, זה משהו כזה. פה זה כאילו שואף לאינסוף, ככל שמתקרבים לפאי חלקי 2, ופה זה שואף למינוס אינסוף, ככל שמתקרבים למינוס פאי חלקי 2, אסימפטוטה, אתה מכסה את כל הציר ועל, ואת ההופכית אנחנו מסמנים בארק טנגנס. את ההופכית אני רוצה לסרטט, בניגוד לקוסינוס וקוסינוס פחות החוץ לי, ארק טנגנס היא פונקציה קצת יותר נפוצה לשימושית, ככל שהזמן יתקדם, לא רק היום במאוחר וכן, אנחנו נראה מדוע. אז את הפונקציה ההופכית, מנסים הובלות מימין, ונסמן באופן הבא. אבל כך, שוב, F כאילו הולכת הפוך מ-R לקטע הפתוח בין מינוס חצי פאי לבין חצי פאי, ואני קורא לזה ארק טנגנס, והיא נראית ככה, אין לה הגבלה שוב מימין או משמאל, משהו כזה. שפה כאילו היא הולכת ושואפת לפאי חלקי 2, אני לא יודע לרשום את זה בצורה מתמטית, ובאינסוף היא הולכת ושואפת למינוס פאי חלקי 2, סיטוטה אופקית אם אתם רוצים מהבית ספר.
ככה אני קורא להם, כמו בצפה סיונות המתור שיפט טנגנס, שיפט קוסינוס, שיפט סינוס, ואני רוצה לתאר כמה תכונות בסיסיות שלהם, או לפני התכונות שמעיינות באינפי, כלומר, האם הן רציפות, האם הן גזירות, מה הנגזרות אם הן גזירות, וכן הלאה. מינוס אחד ואחד זה הטווח של רוס סינוס וקוס סינוס אין הר. אה, כי טעיתי. מינוס אחד בוודאי. מושים חיבורים. מינוס אחד בוודאי. אבל למה? לא, אז שוב, הבנתי, אז לא, הייתי מינוס אחד. גם שם וגם שם. תהיה לי ה-F את מינוס אחד, אפשר לך להוסיף הכל, אם נבדת את שאלה. אז תכלס גם פה וגם פה צריך מינוס אחד, כן? כן, כן. לא, כולנו הופכיות של ה-F המקורי, למרות שהן פונקציות לפני הזמן. אז מה חשוב לי שנשים לב? זה ההגדרה היבשה, בסדר? כל זה אם אתם רוצים תכונות בסיסיות או משהו, של הפונקציות, זה לדעתי הכי חשוב. מה אומרת תכלס ברמת האיברים, פונקציה אופקית, פונקציה אופה? היא אומרת ש-f של x שווה y אם ורק אם f מינוס 1 של y שווה x. אם x הולך ל-y, y הולך ל-x, חזרה. כלומר, בתחום המתאים נתקיים למשל ש... לא יודע, טנגנס x שווה y אם ורק אם ארק טנגנס y שווה x, ואפשר גם לרשום את זה באופן אחר, שאם עושים את ההרכבה טנגנס של ארק טנגנס זה כאילו מבטל אחד את השני, ארק קוסינוס של קוסינוס שמבטל אחד את השני, שוב, בתחום המתאים, זה לא נכון תמיד, אני לא אוהב לקרוא שדובר ב-R, אבל זה כן קורה לתחומים שהסתכלנו עליהם. ניסוח אחר, אם עושים R טנגנס של X, זה פשוט X, או טנגנס של R טנגנס של X, זה גם פשוט X, כאשר x נמצא בתחום מתאים. שוב, צמצמנו גם את טנגנס וגם את קוסינוס וגם את סינוס, בהן לא רק את התחום גם את הטובה, אני לא יכול לצפות שהשוויון הזה יעבוד ו-x שווה 10. הרי צמצמתי את טנגנס לקטע במינוס פאי חלקי 2 לפאי חלקי 2. זה עובד תמיד, כי התחום של R-טנגנס זה כל R. כל x שאני אציג פה זה בסבבה מבחינת R-טנגנס. אבל זה לא סבבה, מבחינת טנגנס. קל וחומר אני רושם שוויון דומה עם סינוס וקוסינוס. אני לא אצפה שארק קוסינוס של 10 יצא 10. אני לא מציב דברים מהתחום שלו. בתחומים האלה זה עובד. על התחומים האלה, פונקציות כפי שאנו הגדרנו אותן, הן חד-חד ערכיות. ועל ולכן הפיכות. לכן, הדברים האלה ניתן לרשום אותם. קוסינוס מבטל את ארק קוסינוס, ארק טנגנס מבטלת את טנגנס וכן הלאה. התחומים המתאים. קודם כל, זו ההגדרה היבשה, זו ההגדרה היבשה של הפונקציה או התקופה. מכאן אפשר להצביע על ערכים בסיסיים של הפונקציות האלו. למשל, ארק סינוס של 0 יוצא 0, ארק טנגנס של 0 יוצא 0, הגבול של ארק טנגנס כאשר שואפים לאינסוף הוא פאי חלקי 2, כאשר שואפים למינוס אינסוף הוא פאי חלקי 2, את זה אני ספציפית רוצה לרשום. אז אולי משהו אחר, הגבול כאשר x שואף לאינסוף של r טנגנס הוא פאי חלקי 2, הגבול כאשר שואפים למינוס אינסוף הוא מינוס פאי חלקי 2, פה זה קטע פתוח, אז כל r, אז אפשר לדבר על השאיפה הזאת. לכן דרך אגב ארק סינוס וארק קוסינוס בהחלט צריך להכיר, אבל שימו לב, מבחנים, תראו את הרגלים,
הן פחות נפוצות. כי אלה פונקציות שיש להם תחום הגדרה קטע סגור וזהו. זאת אומרת שאלות מעניינות הן פחות מעניינות כשמדובר עליהן. קל וחומר, ארק קוסינוס, שתחום ההגדרה שלה הוא אפילו לא סביב אפס. ארק סינוס, שאני מתקה כבר, רואים את זה עדיין חלקית, מוגדרת, ככה בחרנו להגדיר אותה, בקטע בין מינוס חצי פאי לחצי פאי. אז אפשר לדבר האם למשל היא פונקציה זוגית ואי זוגית, מה שהזכרנו על הטריגו גם בשבוע שעבר. ארק טנגנס וארק סינוס הן אי זוגיות, כמו טנגנס וסינוס. ארק קוסינוס זה דיון בכלל לא רלוונטי. אבל מה זה זוגית או אי זוגית? אני יכול להציב מספר, את המינוס שלו ולראות מה מקבלים. אותו דבר, מינוס. אני לא יכול להציב פה מינוס של מספרים, אבל הקטע מלכתחילה הוא רק אפס עד פאי. אז כל הדיון על זוגיות או אי זוגיות הוא פחות רלוונטי. אולי אני אוסיף כאן לשתיים. שאר טנגנס חסומה בין פאי חלקי 2 לפאי חלקי 2 טוב, גם על האחרות זה מה שאני יכול לומר, אבל זה די אובייס, זה מתחיל להתחום של 3, ארק סינוס וארק טנגנס הן אי זוגיות כמו סינוס וטנגנס אני לא נכנס לאורחה, אבל בגדול זה השוויון הזה שפשוט יש מינוס על כל אחד מהאגפים ואז המינוס יוצא החוצה מ-F יוצא גם החוצה ממינוס עד F, מינוס 1 הוא לא יכול להתנתק מזה עוד דבר שוב, ארק סינוס וארק טנגנס הם פונקציות עולות ארק קוסינוס מהציור היא פונקציה יורדת זו איננה אורחה, ואני לא רוצה לרשום את זה פה שוב, בעתיד יבוא המשפט על זה שאם נגזרת היא כך וכך, הפונקציה היא כך וכך, אם היא חיובית אז היא עולה, אם היא שלילית אז היא יורדת, ואז נוכל להצדיק את הטיעון שארק טנגנס עולה באופן יותר פורמלי. יותר מזה, יש פה את השאלה הבאה כבר, מה הנגזרת של הפונקציות, והאם הן רציפות, אבל אלה שאלות שאני רוצה להתייחס אליהן בכובד ראש יותר מלרשום רשימה של תכונות, כי אלה שאלות שמגינות אותנו באיף, אם היא רוצה רציפה כן או לא. היא מגזירה כן או לא, אם כן אז יופי, היא נגזרת שלה ומצד שני, כן כבר עכשיו מהגרף ואינטואיטיבית שווה לשים את הדברים בראש שוב ארק טנגנס, פונקציה שאוהבים היא גם מאוד נחמדה כן, חסומה, מוגדרת על כל R ב-0 היא 0, היא אי זוגית, כל הזמן עולה ואין הרבה תכונות מקרות אוסף כזה נחמד של תכונות וכן, היא אומרת, סיפוק פגיעה בפונקציה הזאת לא צריך לחשוש ממנו הוא מתחיל בהתחלה הרבה אותיות, שש אותיות חוץ מה-X, ארק טנגנס, אבל זה יותר נחמדה מרוב, X בריבוע יותר גרוע, במובנים. אני אומר, אלה דברים בסיסיים, שלא מדברים על הבשר של האינטרנט, זה סיפור בסיסי כזה, ואפשר, כמו שאמרנו על זה, להוסיף כאן עוד איזושהי נקודה או שתיים, בלי לצאת בכנס, אני לא צריך לפור בזה, יותר מדי מצד שני. אז קודם כל, אלו הטריגו ההפכות וכך הן מוגלות. שוב, אתם מכירים אותם מבית ספר, במיוחד ברמה של אחד, של לחשב את הערכים, בית ספר, מי שעשה 5 או 4, נתקל בזה לא מעט, יש משוואה, רשום סינוס x שווה חצי, איך מוצאים את x. אז איך למשחקים של בואו נוסיף פאי, שני פאי, לפני זה. רושמים סינוס שיפט סינוס של חצי, כולנו זוכרים את זה, ואם לא, אז הדחקנו יפה. והשיפט סינוס, מה שהמחשבון רושם בתור סינוס בחזקת מינוס 1 הוא לא מתכוון ל-1 חלקי סינוס, לא לחוק חזקות, אלא לסימון של פונקציה אופטית וכמה שוב, הסימון המקובל כשמתבגרים זה לא שיפט סינוס ולא סינוס מינוס 1 אלא ארק סינוס, ארק טנגנס וארק קוסינוס עוד פעם, אפשר לדבר על פונקציה כמו ארק קוטנגנס אבל כמו שבטריגו מנדה חרד שלי מה שנקרא, לא הזכרנו את קוטנגנס אין סיבה שנעשה את זה פה, אל תצטרכו גם לראות אותו אין סיבה לדון בה, מוניק כזה. זה 1 חלקי, טנגנס. זה כאילו קוסינוס במונה וסינוס במכנה, ואנחנו צריכים להיזהר, זה לא הופכי. כן, הופכי. לכן אנחנו נזהרים, לכן הסימון הוא אחר. להבדיל בין הטהור ובין הטמא, מה שנקרא, לא מינוס 1, ארק, וזאת הפונקציה ההופכי. שוב, ארק טנגנס, מאוד שימושית, מאוד נפוצה, הרבה בקורס הזה ממה שנפוטר ממנו, הרבה בקורס הזה. שאלות מהכיתה הדברים שאמרנו פה? יש למישהו מהזום שאלות? או
אוקיי, אז אותנו כאילו מעניינת, שוב, באינפי הרציפות והגזירות. אותנו מעניינות הרציפות והגזירות של הפונקציות האלו. זה מה שהיה באינפי, בפונקציות. רציפה, גזירה, קורס הבא היה אינטגרלים. כן, שטויות של בגידה, עשויים הרי. עכשיו, אנחנו ככה גם אמרנו על רוב הפונקציות. קוסינוס, סינוס, אי בחזקת לאן, שעליהם אמרנו סדר בקצרה ביום שני הקודם. אנחנו לא נדרשים לעומק למדוע הן רציפות, כי אנחנו אומרים שהן גזירות. רק שאוכלנו זה שהיא פונקציה גזירה, אז היא רציפה. לכאורה זה תהליך דומה. אם המסקנה היא שהפונקציה גם הן כן גזירות, וזו המסקנה כמו שכבר אני אומר, אז לא צריך לדבר על זה שהן רציפות בנפרד, כי הן גזירות, לא דבר רציפות. אבל כדי להוכיח שהפונקציות האלו הן גזירות, צריך לעבור דרך הרציפות שלהן. ניגוד לסינוס וקוסינוס, שאיזשהו שם הדברים נמרחו יפה, ולנו, גם הדברים שם אמרנו יותר ביום שני, גם עושים אותם יותר, יותר טוב. יש יותר זמן, עושים אותם כמו שצריך, עדיין, כאילו, מהגזירות על הרציפות להגיע זה יחסית הגיוני. פה אתם קוראים במשפטים עוד מעט, זה מה שלא היום אז מחר, יחסית כמו שאומר כל הזמן מקביל להרצאות של שנה שעברה, בשביל להוכיח את המשפט על הגזירות, צריך את המשפט על הרציפות קודם. כי אני רוצה לטעון איזושהי טענה על הקשר בין רציפות, ואז גם גזירות, של פונקציה לרציפות, ואז גם גזירות של הפונקציה האופקית שלה. אז נתחיל מהסוף, ככה גם עשינו שנה שעברה, קודם כל לסבר את האוזן, שיהיה לנו דברים. הפונקציות הטריגונומטריות ההפוכות הן גזירות. ולכן רציפות בכל תחום הגדרתן. לגבי ארק קוסינוס וארק סינוס, מדובר על קטע סגור. רציפות בקטע סגור הגדרנו כבר בעבר, אני יכול להסביר לכם מה זה רציפה בקטע, ומשמאל אל הקצה הימני ומימין אל הקצה השמאלי, כי מה שקוראים מחוץ לקטע לא אכפת לי. נגזרת, אפשר לדבר גם על נגזרת חד צדדית, בקצוות אז כאילו פחות מעניין, אם באנו, כבר בקשתי מכם מפה ואתם בחרתם בשבוע שעבר, לחשוב על נגזרת כעל, לחשוב על נגזרת כעל השיפוע של המשיק, אז כאילו יש שתי נקודות ואז תחשבו שאם הפונקציה נגמרת, זה לא גרף טוב, זה גם גוזר גרף טוב, אם נמחקו לי, הגרפים של הסינוס והקוסינוס, אם הפונקציה נגמרת, נגיד פה, בסדר, אין יותר פונקציה, אז אין כאילו מה לדבר על משיק פה, יש הרבה קווים, יש הרבה קווים שעוברים ונוגעים רק בנקודה הזאת, נכון, אם הפונקציה נגמרת פה. אז אני רושם גזירות בכל תחום הגדרתן, אבל בכל בקצוות קשה לומר שהן גזירות, לא כי הגבול שהנגזרת נופל או משהו כזה, אלא כי המושג של נגזרת והמושג של קצה של קטע לא כל מסתדרים ביחד. אם אני חושב שוב על נגזרת, קהל מתאר את שיפוע של משיק. אני רושם בסוגריים מבלי לדון בקצוות. אני אמר לכם גם מה הנגזרות שלהן, זה קצת מפתיע למי שלא ראה את זה בפעם הראשונה, אז אני אעשה כזה איזשהו ניסוי, אבל אני שיכול לנחש, שוב מי שלא יודע, אחרת זה לא טוב. מה לדעתכם שווה הנגזרת של ארק סינוס? אז ריקו, ארק קוסינוס, נשמע טוב, ככה עושות את הדברים, מינוס אולי קופץ החוצה, זה גם מה שאני הייתי מנחש, טוב? מי שראה את זה בעבר יכול לספר לנו מה הנגזרת? אם זוכרים? אחד חלקי מה? שורש אלו? כן. עד שחשבו שהקורס עובר פסים רציניים, טוב, הוא עולה לחלוטין. אנחנו נוכיח את זה, כנראה שמחר לפי הקצב של שנה שעברה. ולכן לא קשור לכלום. מה הנגזרת של ארק קוסינוס? אחרי שרואים את ארק סינוס זה אפילו יותר מגוחך. אחרי שרואים את ארק סינוס זה אפילו יותר מגוחך. לא, אחרת הוא לא מודע, אז זה פשוט מינוס של זה.
אם כאילו זה מינוס אחד של השני, אז למה הפונקציות הן לא מינוס אחד של השני? ואר טאנלס אמרנו יהיה חשובה, היא נפוצה והיא נחמדה יותר מבין השלוש, גם משהו כזה, אבל טיפה יותר נחמד. שוב, בניגוד לאלו, שצריכות מוגדרות בין אחת למינוס אחד כזה תחום ההגדרה, פה אני צריך שתהיה מוגדרת תמיד, זה 1 חלקי 1 ועוד x בריבוע. זה כבר תשימו, ואנחנו נשתדל להסביר, לא יודע אם צריך את הארק קוסינוס, כי אם ראינו את הארק סינוס, ראינו את הארק קוסינוס, אבל כן נסביר, על סמך המשפטים שנתאר, למה הנגזרת של ארק סינוס היא הדבר הזה, ולמה הנגזרת של ארק קוסינוס, של ארק טנגנס היא הדבר הזה. שוב, שברי, נראה לא קשור לענק השני. לא מתנהג כמו איך שהם מצפים, לא קוסינוס הופך לסינוס, אבל זה כאילו, זו כאילו השורה התחתונה בדיון שלנו על הטריגו האחרון. אנחנו כשהתחלנו לדבר על פונקציות, עוד זאת המספרים, נראה להצעה 16, נכון? כשאנחנו נציג איזה פונקציה או שתיים שלא ראינו בספר, ואלו הפונקציה, לא כזה מדויק, כי היה שפצינוס, אבל לא מדענו בפונקציה בפני עצמה, הייתה חבל, כי על אי ולוגריתם מדברים הרבה, ושורש ועלה וחזקה מדברים מלא, וזו לא פונקציה באמת מסובכת, פונקציה יותר נחמדה מהפונקציה טוב, אבל זה מה יש. אז זאת תראה השורה התחתונה. איך אנחנו מגיעים אליה? בשלושה שלבים. שלב אחד, כמו שאמרתי, זה לתאר משפט על הקשר בין רציפות של פונקציה לרציפות של הפונקציה האופטית. אנחנו נסביר אותו, לא נוכיח עד הסוף. עכשיו נקודה, שנה שעברה שמתי בסימן שלה, צריך עיון מה שנקרא. השנה יש קצת יותר זמן לדעתי, אז אנחנו נרחיב עליה קצת יותר, אבל עדיין לא נסגור את הפינה שלה עד הסוף. השלב השני זה משפט על הנגזרות, ושוב, אני צריך את הרציפות קודם, כי משפט הנגזרות משתמש ברציפות לצערנו, כמו שאמרנו בניגוד נגיד לקוסינוס סינוס, ולא צריך את זה, ואז להשתמש במשפט של הנגזרות השלישי, להשתמש במשפט של הנגזרות, כדי אשכרה לגזור אותה, ולראות שמקבלים בארק סינוס את זה, ובארק טנגנס את זה. המשחקים זה מסריחים, אבל זה לא משהו חריג ברמה הלגית. אז, כדי להגיע לשם, ‫הוא מתקדם בשלבים. ‫המשפט הראשון הוא רציפות. ‫מה הפונקציה המופתית? ‫האף מינוס אחת. ‫יש משפט. ‫המשפט אומר את הדבר הבא. והיא F שמוגדרת מ-A B ל-C B, פונקציה רציפה בחתיכה. אזי גם ה-F מינוס אחת רציפה. זה פשוט, בלי פונקציה רציפה, אז גם הפונקציה של רציפה. בלי תנאים נוספים. שימו לב שמדובר במשפט על תנאים סגורים, מה שארק טנגנס לא עושה, בניגוד לארק סינוס וארק קוסינוס, גם הצמצום מכנה על תנאים סגורים, אז נראה מה, נתייחס גם לנקודה הזאת, איך משכללים את המשפט בשביל ארק טנגנס. לכם, אתה רוצה אולי להעיר דבר או שניים? חושבים יותר או פחות, בואו נעשה את הצבע האחר. טוב, הכל. אני אסובב את השקורים האלה ליד בסוף השיעור. אני לא רוצה לשלוח את עמי ולא אותו, לא יודעת אותו. זה קופסה שלמה של פושי גדול. צרוקה ברכב. מה אני רוצה להעיר? קודם כל דבר שכבר אמרנו, מה זה אומר רציפה בקטע סגור? F ב-AB ו-F מינוס 1 ב-CB פירושו, זה דברים שאמרנו, נזכיר כמו מה אמרנו ש-F רציפה בכל נקודה בקטע הפתוח
ובנוסף, היא לא ממש רציפה ב-A, שלא אכפת לי ב-A בגבול משמאל, זה לא בקטע. היא לא ממש רציפה ב-B, שלא אכפת לי מה קורה מימין, זה לא בקטע, אלא הגבול מימין ב-A. זה הערך בנקודה, אפשר לקרוא לזה רציפות מימין אם רוצים, והגבול משמאל ב-B זה הערך בנקודה. וזה אפשר לקרוא, אם רוצים, רציפות משמאל. שוב, אין טעם לדבר על מה קורה ב-A משמאל, מה קורה ב-B מימין, מכיוון שהפונקציה לא מוגדרת. זה מה שהוא אמרנו סתם, מה זה אומר רציפה בקטע, שיהיה לנו מושג עוד פעם רשום. דבר שני, זה לא חשוב בכלל, אתם לא בצבע כחול, F שהיא רציפה בהפיכה, יש לזה שם, זה נקרא הומאו, כמו רומאו אבל הומאו, מורפיזם. אבל הגעתם באלגברה לינארית לאיזומורפיזם או שאתה אומר לי? הוא הזכיר את זה, אבל לא רכיב. גם זה לא חשוב למתחם. אתה יודע, אני ודורון עובדים ממש טוב ביחד. כמה שנים אנחנו רוצים, בין שתיים. אבל זה קורסים קטנים, קצת קטנה, אז כל יש קורות הרצאה אחת בקורס. אז איך לציבה בהפיכה ונקראת הומאומורפיזם, סתם שם, לא דחוב, מי שרצות לבוא, אחרי זה רוצה לחפש בסטק אקסצ'יינג או משהו כזה, ויקיפדיה, אז אם תראו את התשובה, העובדה זה נקרא ככה. קודם לשאול, מיוניברסיטי, קונטיניוס, אורייט, קומון, כל שם הומאומורפיזם. אבל זה לא חשוב. הומאומורפיזם? כמו זה נשמע. לא, כשהמילים מועתקות מיוונית, אז זה כמו שנשמע בעברית. היי, ג'ו, אם, אי, וכן הלאה. מורפיזם זה עם PH, אבל לא יודע. אז תראו, מה חסר פה ברמת ההוכחה? שעוד לא רשמתי, אבל כבר... בגדול, כדי להוכיח את הדברים כמו שצריך, צריך את המשפט הבא. תסתכלו, כבר לא רשום בלוח, מי שרשם רשם, מי שמכיר מכיר. כל הגרפים שציירנו של הפונקציות, כולן מונוטוניות. כלומר, עולות או יורדות, הסינוס והטנגנס, הסתכלנו עליהם בתחום שעולה, ואז גם פונקציה שלהם, ההופכית, הארק סינוס והארק טנגנס, פונקציה עולה, הקוסינוס בחרנו תחום שבו היא יורדת, וגם הארק קוסינוס, שאפילו לא בצירתה לבין, היא פונקציה יורדת. זו טענה שיש פה שני דברים שהם נכונים, תמיד. א', אם פונקציה הפיכה היא עולה או יורדת, אז גם הפונקציה ההופכית שלה היא כזו, אם היא עולה אז היא עולה, אם היא יורדת אז היא יורדת. אפשר להגדיר פורמלית שנייה מה זה פונקציה עולה, ולראות ולרשום את השוויון הזה בהדגשה שהדגשנו פה בנמחקה, ש-fx שווה y, אם ורק אם f מינוס 1 של y שווה x, לראות שהדברים בעצם נראים אותו הדבר, אבל שמים שם אי שוויון במקום שוויון. ושוב, אני לא רוצה להגיע לגעת בזה לעומק כרגע, אולי אחרי שנרשום מה שרוצה לרשום אני אעיר את זה, כי יש לנו קצת יותר זמן היום, לפחות עכשיו אני מסתכל, אני רוצה להסתכל על מה שקרה בשנה שעברה, שאני מסתכל על זמן. ונקודה שנייה, בעצם העניין, פונקציה במקרה שלנו היא הפיכה, זה אומר שהיא עולה או יורדת. שוב, אם היא עולה ואז היא יורדת, אינטואיטיבית היא עוברת באותה נקודה פעמיים, היא עוברת באותה נקודה פעמיים ואז היא לא חד-חד-חד-חד-חד-חד. נקודה שאת הסיפור הזה, אם היא עולה ואז היא עוברת, היא עוברת באותה נקודה פעמיים, אנחנו ננסח לו ההמשך, כנראה כבר מחר, אם לא אז יום ראשון בעוד שבוע, בתור משפט בפני עצמו. כלומר, לדון בנושא הזה כמו שצריך, כמו שכבר שמים לב, זה דורש כמה דברים מהעתיד הקרוב של הקורס. גם להגיד פה מה זה פונקציה עולה, וגם ננסח פורמלית הטענה של אם פונקציה רציפה היא עוברת פה עוברת פה, אז היא עוברת באמצע באותו מקום פעמיים. אבל בגדול, מה שעשיתי בשנים האחרונות שלכם את המשפט הזה, היה להסתכל על הדבר הבא. אז חצי הוכחה.
צריך להראות ש-F מינוס 1 רציפה בקטע CD. זה לא משנה אם מסתכלים על נקודה בתוך הקטע ורוצים שתהיה רציפה נקודה, או שנקודה משמאל ושהגבול מימין, או נקודה מימין והגבול משמאל, והרעיון הוא אותו רעיון. לא משנה, זה לא מסתכלים, העבודה אולי בניסוח מעט שונה, עם גבול שמאלי וימני, זה לא סתם גבול, אבל אותו הוא לא קשה או קל יותר, הוא נראה אחרת. אז לשם כך, תרים איזושהי נקודה y0 ב-CD, וצריך להראות ש-f מינוס 1 רציפה ב-y0. כי מה זה רציפות בקטע? זה רציפות בכל נקודה, ודרך אנחנו רואים את זה, ופה הזכרנו בכחול די בבירור. רציפות תכונה נקודתית, אין כאילו פונקציה רציפה בקטע לעומת רציפה בנקודה בודדת. לעומת סתם, אנחנו בעל פה כל הזמן פונקציה עולה. אין דבר כזה עולה בנקודה. עולה, נסתכל על שתי נקודות, לראות מה קורה, אין שינוי או אין שינוי. ואני רוצה להעיר בסוגריים, ואם בקצוות, אם ה-y0 היא נקודה מהקצה, אז רציפה מהכיוון המתאים, ל-b משמאל, ול-a מימין. מה זה אומר להראות שהיא... שהיא רציפה, כן, מה זה אומר? לא, אבל בפשטות. לא, זה על. גבול שווה לערך, ככה גם באמת אלוהים עושה אומר, זה גבול שווה לערך, אבל אנחנו יודעים לעבוד ברמת הסברות, זאת ההגדרה שלנו, ובדי פעם מה לעשות, באופן אנחנו נרצים לחזור לרמת ההגדרה. אז לפי ההגדרה, תהי הזדמנים נחמד, YN, סדרה שכאילו מוכרת בקטע, שם הפונקציה מוכרת, אני שנייה אחרוג מנהגי ולסמן סדרה עם סוגריים כמו שצריך, כדי להזכיר שהיא מוכרת בקטע על פה בהגדרה, TYN, סדרה כך ש... YN מתכנסת ל-Y0, וצריך להראות ש... כמו שדיברנו כמה פעמים, אני רק בפועל אומרת את הצפיפות ברמת ההגדרה שלנו, אפשר להדביק את F-1 על שני הצדדים ולשמור על השאיפה, כלומר שהסדרה החדשה F-1 של YN אף על הסדרה F-1 של Y0. זה ככה, ככה הפונקציה שלנו נראו פחות או יותר. איך הגדרנו את הארק סינוס למשל, ואת הסינוס בתמונתה? ממינוס פאי עד פאי, מינוס חצי פאי עד חצי פאי, למינוס אחד עד אחד. ואז הארק סינוס הייתה הפוך. וכנ"ל הארק קוסינוס, פונקציה שהתחום שלה והפת שלה הוא תאים ספורים. כן, ושוב, אני מנסח את זה ככה, כי ככה נראו הפונקציות R קוסינוס ו-R סינוס, ביחד עם סינוס וקוסינוס. אמרנו, עוד מעט נסתכל, מה עושים עם R טנגנס, טנגנס, שלא נראו ככה, כי זה היה קטע פתוח ו-R, זה לא קטעים ספורים. כבר נראה איך מטפלים בבעיה כשמדובר בטנגנס. לא, לא בהכרח, לא בהכרח, כן, בקוסינוס יש לי את הקטע 0 עד פאי ומינוס 1 עד 1, הם לא מוכלים אחד לשני, זה מינוס 1 עד 1, זה מה שהיה בקוסינוס, זה לא קטעים של 1 וחיד לשני. הפונקציה יכולה לקחת דבר מקטע לקטע אחר לגמרי, פונקציה עושה משהו. זה מה שאמור לקרות, הוא מקווים, כן, מקווים שכשאני מכניס סדרה ששואפת ל-y0, התמונה שלה תשאף לתמונה של y0. זכות הגדרה של רציפות, להרכיב את הפונקציה על שני האגפים של התכנסות סדרה ולקוות שזה גם שומר על ההתכנסות. עכשיו מדובר בפונקציה, הפיכה, אז אפשר להגיד שיש איזה xn ששווה לסיפור הזה ולהסביר מדוע זה עובד גם כשמסתכלים עליו. והרעיון הוא לעבור ל-xn ולהגיד וואלה דוק וואלה אני יודע שפונקציה f היא רציפה, כן? אני יודע שהפונקציה f היא רציפה
ונסגור גם את הפינה הזאת. עכשיו תראו. כעת, נורים כן אם אתם רוצים, כיוון ש-F מינוס 1 1, אז קיימים איזה שהם XN ו-X0 בקטע בין C ל-D, כך ש-F מינוס 1 YN XN ו-F מינוס 1 Y0 X0, כאילו אפשר לקרוא להם בשמות אחרים, ככה נראים בקטע, לא OCD, AB. הרי הפונקציה F מינוס 1 היא לוקחת דברים מ-CD, אלה ה-Y, שימה אותנו לקטע AB, זה כאילו סימון שלי זה X. אז יש לי XN ואיזה X0 פה, XN כמובן זה פולן, שמקיימים את זה, ושוב אנחנו זוכרים מה אומרת ההגדרה היבשה של מה אומרת ההגדרה היבשה של פונקציה הופכית? זה ש-f מינוס 1 y שווה ל-x, זה אומר ש-f של x שווה ל-y. אולי בלי סוגריים אפילו. כלומר, f של x 0 שווה ל-y 0. ואז סימונים האלו, מה אנחנו בעצם יודעים? אם אני עברתי משפת ה-y לשפת ה-xים, סימונים האלו נתון ש-yn שואף ל-y0, כלומר ה-fxn שואף ל-fx0, וצריך להראות שה-f מינוס 1 שואף ל-f מינוס 1, כלומר שה-xn שואף ל-x0. כאילו הפוך. זה לכאורה מה שאני רוצה להבין. זה ההגדרה שלנו, נכון? הגדרנו גבול של פונקציה, זה יודע, אתה מגבול מה זה, אם שאתה רואה. מה הייתה בעיה עם x שווה ל-a? מה זה x שווה ל-a? שוב, מה ההגדרה של x שואף ל-a ו-fx שואף ל-f של a? רעש סדרה, כל סדרה עובד מה שעובד. אם סדרה שמתכנסת ל-y, צריך להראות שהתמונה שלה, במקרה הזה זה f ממשחק, אני אומר לכם את זה כאלה, המקור אז המקור שואף לזה. וזה הכיוון ההפוך ממה שאנחנו רוצים. נכון, זה f רציפה, זה אומר שאני יכול לבוא לשים אותה על שני האגפים האלה ולקבל את זה. ואני רוצה כאילו הפוך ללכת פה. אני רוצה מהשוויון הזה ללכת אל השוויון הזה. תגידו לי, טוב, קחתי שוויון הזה, שים על שני הצדדים, f מינוס 1 זה יבטל את ה-f. אבל זה, לא, זה מה שאני רוצה להוכיח, ש-f מינוס 1 רציפה, שאפשר לשים אותה על שני האגפים ולשמור על השאיפה. אנחנו נמצאים פה מהצד ההפוך של הרציפות. מההתכנסות של סדרת התמונות אל איזושהי תמונה, אני רוצה להוכיח על התכנסות של סדרת המקורות אל המקור. ואני צריך פה את ההפיכות, זה מה שאני רוצה. וכמו שגם אמרתי, המשפט לא בכדי מנוסח על קטעים ספורים, הרעיון הוא להשתמש גם בקטעים הספורים האלו. בסדר? ועכשיו, מה זה אומר סדרה, גם xn כאילו, כן, סדרה xn מוכלת בקטע AB, גם y מוכלת בקטע CD, אבל סדרה אני רוצה לוקח כאילו. זה אומר שהיא חסומה, כמו שהעירו פה מקודם, זאת אומרת שהסדרה נמצאת באיזשהו קטע חסום, וקוסינוס נראה את ה-SNPI, ומינוס 1 עד 1 וכן הלאה. אבל אנחנו יודעים שלסדרה חסומה, אנחנו צריכים להראות שהיא מתכנסת. אבל אם היא חסומה, אנחנו יודעים לפי בוצן או ויידר שטראס, שיש לה תת סדרה כאילו. זה כן, זה אנחנו יודעים. אז כעת, הסדרה xn, טוב, הסימון עם סוגריים, עין כסדרה,
מוכלת בקטע AB, כלומר הסדרה XN חסומה בין A לבין B. פי, משפט, אומרים זה בולסם הרי, יש טרס? זה הרצאה תכף, אני לא טועה. יש לה תת סדרה מתכנסת. XNK, XKN, כל אחד שמסמן את שהוא עובד. פי, בולסם הרי. פיירשטראנס וזה הרצאה תשע כמו שאני אספור את הדברים יש לה תת סדרה מתכנס זאת אומרת שקיימת קיימת לה תת סדרה בואו נקרא לה X and K שהיא מתכנסת. הטענה שלי, זאת אומרת אנחנו רוצים להראות, רוצים להראות שהסדרה כולה מתכנסת ל-X0 הספציפי. כלומר, אני עכשיו רחוק שני צעדים מההוכחה. א', למה תת הסדרה מתכנסת דווקא ל-X0? אלוהים שוכן. וב', למה כל תת הסדרה עושה את זה? ובמילים אחרות, למה הסדרה כולה עושה את זה? תראו, החימוש. יש לנו שני פערים לסגור כדי להוכיח את הטענה, לפחות איך שניסחנו את הדברים בלוח פה. אנחנו רוצים להראות ש-XN שואפת ל-X0 אני כבר יודע שיש תת סדרה שמתכנסת למה זה נכון לכל הסדרה ולמה זה ל-X0 ולא למישהו אחר אז אני רוצה לענות קודם כל לשאלה השנייה למה באמת תת הסדרה מתכנסת דווקא ל-X0 ולא למישהו אחר אז בואו נסמן XNK את הגבול שלה זה L נראה ש-L זה בעצם X0 ואז ולאחר מכן, ואז מה שנותר להראות, ואז ייבטל ואז נשאר להראות שכל הסדרה, או שהסדרה XM כולה מתכנסת ל-X0 ולא רק תת הסדרה XMK ולא רק תת הסדרה איקסן, כן. חשוב. בואו נשתתי אתכם מה עשינו עד עכשיו. אני רוצה להראות רציפות. תכלס תכונה נקודתית, לוקח נקודה בקטע אבל יש לי רציפה שם. לפי ההגדרה של רציפות. להראות שפונקציה רציפה בנקודה זה לקחת סדרה ששואפת אל הנקודה ולהוכיח שאפשר להדביק על שני הצדדים של השאיפה את הפונקציה בלי שיתגום בשאיפה ומשהו דבר בפונקציה ההופכית אפשר לנסח את זה בשפה הפוכה לקרוא ל-f-1 של yn בתור xn f-1 של y0 בתור x0 כלומר f של xn זה yn f של x0 זה y0 ככה נתון לנו ש-fxn שואפת ל-fx0 וצריך להראות ש-xn שואפת ל-x0 שוב, XN היא חסומה, אז יש לה, לא, לא, עדיין לא היא, יש לה תת סדרה מתכנסת. למה קוראים שנכון שה-F שואפת ל-Y0? כי זה YN שואפת ל-Y0. FXN זה YN ו-FX0 זה Y0. ואני רוצה לנסח את זה ככה כי על F אני יודע לדבר, נכון? F כאילו תקול לי שהיא הרציפה. F משחד, אלא אני צריך להוביל. אז עכשיו שוב, יש לנו תת סדרה מתכנסת, לכאורה יש עוד שני שלבים להראות שהתת הסדרה מתכנסת להעיק ל-X0 שלי כמו שאני רוצה ומשם להסביר למה כל הסדרה מתכנסת למה כל תת סדרה מתכנסת אפרופו הרצאה 9 אם כל תת סדרה מתכנסת גם הסדרה עצמה להתכנס אבל קודם כל הנקודה הזאת למה תת הסדרה אשכרה מתכנסת דווקא ל-X0 הזה ולא למישהו אחר אז אכן X and K מתכנסת ל-L והפונקציה F רציפה ולכן אפשר לשים את F על שני האגבים פה
ולקבל את הפסוק אמת. F של XNK היא תת סדרה של XN. F של XNK היא תת סדרה של FXN, ובהרצאה 9 ראינו שאם הסדרה כולה מתכנסת, כל תת סדרה שלה מתכנסת לאותו הגבול. FXN נתון לי שהיא מתכנסת ב-FX0, אז זה כל כך הפסיק נקודה. אנו יודעים ש-FXN מתכנסת ל-FX0, ולכן גם תת הסדרה F של XNK תת הסדרה FXNK מתכנסת לאותו הגבול, יעני F, X and K שואפת גם היא ל-F של X0. אבל אמרנו כבר שהיא שואפת ל-F של N. הסדרה F, X and K מצד אחד לפי רציפות שואפת ל-F של L הזה, מצד שני, כי תת סדרה של זאת שואפת ל-FX0. בסדרה, נראה לו הרצאה 4 כבר, יש גבול 1. לא יותר מזה? כך הסדרה FXNK מתכנסת ל-FL מצד אחד ול-FX0 מצד שני, ויחידות הגבול נותנת לנו שם אותו אחד על ה-FX0, ו-F של L זה F של X0. מה אני יודע על F? יודע שהיא חד חדרכית, כי היא הפיכה. אם היא חד חדרכית, זאת אומרת שאני יכול להעיף אותה לשני האגפים ולקבל שאשכרה L שווה ל-X0. כיוון ש-F חד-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 
שווה x0. וזו חתיכה אחת. תת סדרה של xn שמתכנסת, תתכנס ל-x0, ולא למישהו אחר. חתיכה השנייה שוב, עדיין בצרים דיון, עדיין בסימן שאלה, למה הסדרה כולה מתכנסת ל-x0? ועליה אני רוצה שוב. תנה שעברה, משתגר בסיכום, כיוון שהרחבתי מעט יותר על מה זה חתיכה בכלל, אני מסבור את נקודה, היה לי פחות זמן להרחיב על הנקודה הזאת, אנחנו לא נוכיח אותה בסוף, גם השנה. אנחנו כן נוכל להרחיב מעט יותר. זה סדרה, זה לכל אלה, לא תמיד. אני כמעט תמיד, כמו שאמרנו בהרצאה שלוש, כן? לא מסמן סדרה עם סדרה מסוצלים או עגולים, כמו שאמרת ככה, פה זה היה הכרחי כדי לשים לב להכלה, להגיד וואלה, זה קסומה וזה. לא, זה משהו ספציפי, לכן האינדקס שלו ספציפי, זה לא משנה. אני מרשה לי. כן, שאלו. זה התחום של הפונקציה את מינוס אחד, נכון? רציפות מדברת על התחום, אני רוצה להציב איברים מהתחום סדרה שואפת לאיבר, כשאני שם את מינוס אחד על שני האגפים, זה ממשיך לשאול. זה בתחום, האיברים שאני יכול להציב בפונקציה, את מינוס אחד, את ב-CD. שעוד שעות מהכיתה?
כן. בונצ'אנו ויינשטראס אומר שלסדרה חסומה יש תת סדרה מתכנסת. סדרה חסומה יש תת סדרה מתכנסת. אוקיי, אז אמרנו שבגלל שזה סדרה, הקטע היא חסום, נכון? ויש בה סדרה, אז היא מתכנסת, ואז אמרנו שהיא חסומה. כן. אז היא חסומה, ויש לה תת סדרה מתכנסת. תת סדרה מתכנסת. אז עשינו את זה ככה, שמנו את F על שני האגפים, סבבה כי זה סבבה. את F על שני האגפים, מפה לפה. ועכשיו, FXNK, מידת סדרה של FXN, ו-FXN היא מידה שהיא מתכנסת. זה שוב, משנה מרצה 9, אני מסביר עצמה מתכנסת, כל תתי הסדרות מתכנסות גם לי. FXN מתכנסת, לא שאלה. מה שצריך להוכיח זה על XN. ה-FXN נתון, על XN צריך להוכיח. יש A, כאילו הסדרה היא תקומה כמו A, B, אז... לא, שוב, אנחנו רוצים להראות, אבל אנחנו לא יודעים את זה. יש לה, קודם כל מה שאני עושה את זה, יש לה תת סדרה, והיא מתכנסת, והיא גם מתכנסת דווקא לאותו XN, דעתו בכיוון. אבל זה רק צעד ולא הכל. כי תת סדרה שמתכנסת ל-X0 זה עוד לא אומר שהסדרה כולה מתכנסת ל-X0. אז כן, מה שחסר פה זה שוב, זה המעבר מתת סדרה לסדרה כולה, או בניסוח טיפה אחר, למה כל תת סדרה מתכנסת ל-X0 או משהו בסגנון הזה. לא, נתון שכל הסדרה FXN מתכנסת ל-X0, זה מה שנתון, צריך להוכיח זה ש-XN שואפת ל-X0. זה מה שחסר. ושוב, איך מידת הסדרה אני מסיק whatever על הסדרה כולה, אני לא נכנס לעובד. א', הזמן לא מתאים, ואת זה רק נקוד, ג' לא השנה שעברה, לא יודע לי כוח, אבל בגדול, בגדול, אפשר לערב פה את מה שאמרתי בעל זה, את הנומוטונים. זה עובדה שאם פונקציה היא מפיכה ורציפה, אז היא תכלס או עולה, כמו שראינו בסינוס ובטנגנס, או יורדת, או בקוסינוס. לא יכולה לעשות עלייה ואז ירידה, כי לא תהיה אחד חד רגיל, לא פה ערך פעמיים, עוד, שהיא מתקבלת בציר ה-Y. וכשהפונקציות שלנו, הפיכות, הן בעצם מונוטוניות, סליחה, שוב, או לא, תראות אותו מתכנן, והסדרות שלי הן בעצם סדרות מונוטוניות, וסדרות מונוטוניות זה משהו שאפשר להוכיח. לא אמרנו את זה פורשות, כמו שאני מריץ בין הרוקף, הרצאות הרלוונטיות, 7, 8, 9, 10, לא אמרנו את זה מפורשות, אבל בגדול עשו להם צבע אחר, לא? זה משהו שאפשר לעשות, אני חושב שגורים אליו, נראה לי זה. אז שוב, לכן אמרתי חצי הוכחה, כי זה אני לא עושה בפועל, אבל בגדול, בקווים כלליים, איך מכאן אפשר להשיג על הסדרה כולה. אז שני צעדים, כן, שימוש בעזרת להם שרוצים עובדות הבאות. אני לא אכנס לעומק יותר מדי, כמו שכבר אמרתי, כי רוצות להעיר בקצרה על הארק טנגנס שהיא לא מהצורה של תאים סגורים. אז דבר ראשון, פונקציה רציפה ומפיכה ותכלס חד חד ערכית, זה מה שחשוב פה, קוראים פה, היא מה שנקרא מונוטונית, כמו סדרה, בעצם עולה או יורדת. שוב, הסינוס והטנגנס שלנו היו עולות, גם ההופכיות שלהן, הקוסינוס הייתה יורדת בתחום שלה, הצטמצמנו, וכך גם ההופכית שלה. במצב כזה, גם ההופכית היא עולה או יורדת בעצמה. ודבר שני, אם לסדרה מונוטונית יש תת סדרה מתכנסת, יש תת סדרה שמתכנסת לאיזשהו L,
אז הסדרה כולה, או כל הסדרה שאנחנו נעשה את זה, מתכנסת גם לאום. אז כאילו בגלל שפרויקט מינוס אחד, לא משנה אם יצא מסתכלים, הן מונוטוניות, תת הסדרה שמתכנסת מכריחה שהסדרה כולה תתכנס. זה בקווים כלליים. איך אפשר לסבור את הפער שעוד נותר בהוכחה? ולשלושה דברים שאפשר שוב בקצרה לומר בעל פה איך מסבירים אותם. את הנקודה שפונקציה הפיכה היא בעצם עולה או יורדת, אנחנו יכולים להסביר אם רק נסח פורמלית משפט של וואלה, אם פונקציה רציפה עוברת פה ופה, אז היא עוברת בכל הנקודות בדרך, ככה אתה רוצה שעוברים בוואי פעמיים, זה משפט של הנסח. נקרא משפט ערך הביניים, יכול להיות שזה יהיה מחר, ואם לא, אז ביום ראשון. אבל שוב, זה מעטים. להסביר למה אם פונקציה היא עולה או יורדת, אז גם ההופכית שלה עולה או יורדת, זה כמו שאמרתי בעל פה, לשחק את המשחקים על האי שוויונים, נרשום את זה בקצרה. כן, בפועל זה מה שחשוב, על כמו שאני אומר, פחום סרט פרקטיב, גם מוכח שם בפרקטיב. מה זה פונקציה עולה? סתם של ספוילר קטן, כי זה די ברור. אם אתם מציבים x קטן יותר, אז גם ה-fx קטן יותר. זה דבר שאפשר להכניס, כמובן שזה אם ה-f קטן יותר, אז גם ה-x קטן יותר. וכאילו הרעיון הוא להציב את f מינוס 1 על שני האגפים, ולקבל מפה משהו מאוד דומה. זה כאילו לגבי מה שבאחרי הנקודה. ומה שרשום בשתיים, אפשר שזה לעשות את הטריקים שעשינו בסשן המסדרות, זו הרצאה 9, להניח בשאלה שהסדרה לא מתכנסת, להגיע לסתירה, או להסביר למה כל איבר מהסדרה נמצא בין שני איברים של הסדרה, תת סדרה המונוטונית, ואז גם ההפרש בינו לבין L קטן מאפסילון. שוב, למשחקים ששיחקנו בעבר, וכרגע הזמן לא מאפשר לשחק אותם, אבל האקסטרה הזה, בכל, אפילו אותו לא הספקתי בסמסטרים הקודמים, עכשיו שאני צריך יותר זמן, רק להעיר בקווים כלליים איך היה אפשר להשלים את ההוכחה מהכיוון הזה. פעם מלכת תחילה, עכשיו עכשיו על משהו אחר, אבל בפועל מרציפות להסיק על רציפות, זה עובר פה, זה עובר שפועל פונקציה הרציפה והפיכה, כמו שאמרו פה יפה, בדגש על חד חדקית, היא בעצם עולה או כל הזמן יורדת. שוב, שלוש הדוגמאות שלנו מראות את זה, גם הדוגמה שעשינו מקודם, שהוא בקטע 0 אינסוף על x בריבוע, נראית ככה, כל הזמן עולה. וגם שורש כל הזמן עולה בקטע הזה. פונקציה במקרה שלנו, במקרה של תאים ב-R, אם היא הפיכה ורציפה, אז היא חייבת לעלות. אם פונקציה לא רציפה, אז היא יכולה לעלות כאילו, ועדו, לקפוץ למטה, להיות חד-חד רציף בכל שהיא. אם היא רציפה ולא יכולה לעשות כיתות מוזרות, אז היא חייבת להיות או עולה או יורדת, מה שנקרא, במכתבים כלליים מונוטונית, כדי להיות גם הפיכה. ואז בעצם ההוכחה, אם נצטרך את זה כמו שצריך, עובר בזה, אנחנו לא עושים את זה שוב, א', קוצר הזמן, ב', כי חלק מהדברים פה באים במרכאות מהעתיד הקרוב של הקורס, לא מעכשיו. אני רוצה רק להעיר, כמו שאמרתי, את ההערה על טנגנס, שלכאורה לא נכנסת לשבלונה של המשפט, ואז אני מאמין שנוכל לסיים. אתן לכם לשאלות מהכיתה על דברים שאמרנו פה בכחול? שתי דברים, לא הבנתי איך משניהם אני מגיע לדושה, לבאס, בפועל המסקנה היא שאפשר להסיק, את הניסוח מתאים, שהסדרה fxn היא מונוטונית, או xn מונוטונית לצורך העניין. ואז תת סדרה שלה שמתכנס, זה מרקע שהיא כולה להתכנס. אם היא מונוטונית. אינטואיטיבית, זה תת סדרה, נכון? אז כל איבר בסדרה נמצא בין שני איברים של תת סדרה מונוטונית. לא משנה, זה איבר תת סדרה אתה לוקח, אם יש איבר בתת סדרה שנמצא לפניו, ואחד שנמצא אחר. עכשיו הפער בין שניהם לבין L קטן מאפסילון. והוא נמצא ביניהם. זה שוויון כפול כזה.
לא, לא, שוב, הסדרה כולה היא מונוטונית. כל איבר קטן יותר מאיבר מסוים בתת הסדרה וגדול יותר מאיבר אחר ממנו. אם שניהם בטווח של אפסילון מעל, אז גם הוא יהיה בטווח, ימצא ביניהם. שאלות נוספות על זה בכיתה? כן. לא. לא, לא, לא מכיר. אם הסדרה כולה מונוטונית, אז מספיק. לא שומע, אז הוא שאלות על מה שאמרנו פה? כמו שאמרתי לסיום, איך זה משפיע בעצם על הטנדס? כן, אז כאן הפונקציות ארק סינוס וארק קוסינוס הן רציפות מכיוון שהן ההופכיות של קוסינוס וסינוס הרציפות שמוגדרות בקטעים סגורים. אז מוגדרות גם תחום וגם טווח, כמו שהמשפט יצא, קטעים סגורים. טנגנס לכאורה לא שם, משפט לא מתאים לטנגנס, ממינוס פאי חלקי 2 פרק 2 עד לארט. כן, אז למשפט לכאורה במבט ראשון המשפט לא מתאים לארטנגנס. לארטנגנס, שוב, זו פונקציה שהגדרנו אותה מ-R לקטע במינוס חצי פאי עד חצי פאי. אבל רק לכאורה, איך בפועל אם תקן את הדיאגרם? אם אני לוקח איזושהי נקודה אם אני אקח איזושהי y0 ב-r כלשהי אז יש קטע סגור שמכיל את y0 ומוכל ב-r, נכון? קיים איזשהו קטע סגור A, B שנמצא בין Y0 לבין R וכטווח אפשר לקחת את התמונה שלו בין R טנגנס של A לבין R טנגנס של B. לא שנייה על ארק טנגנס ועל משהו שהולך מהקטע AB תכלס CD זה סיבוב שלו מקודם, נכון? אני לא קיים את קטע כאילו CD מאוד לא חשוב, סתם אותי אותו כמו כל איזושהי יחידות מחלקית זה מ-CD גם זה מ-CD פשוט הארק טנגנס של C והארק טנגנס של B זה כאילו ה-AB שלי שרציפות היא בעצם תכולה נקודתית השלם פה לא גדול מסכום חלקה רציפה בכל נקודה, רציפה ב-R זה רציפה בכל נקודה אני יכול להתחכם אבל זה מספיק טוב פורמלית ולהגיד הנה נקודה Y0 יש קטע סגור שהיא מקיף אותה יש קטע סגור שהתמונה שלה נמצאת בו כן, זה התמונה של הקטע הסגור הזה לצורך העניין אני יכול לחשוב פר נקודה Y0 שזו בעצם רציפות, הסתכלות פר נקודה פר נקודה y0 אני יכול להסתכל על r טנגנס לא כעל פונקציה מ-r לקטע הפתוח מינוס חצי פאי על חצי פאי אלא כעל פונקציה מאיזשהו קטע סגור שמקיף את y0 על איזשהו קטע סגור אחר שמקיף את התמונה שלה ולכן אפשר בדיעבד, במבט שנים אתם רוצים להשתמש במשפט גם עבור r טנגנס שוב, הדיון ברציפות הוא בעצם דיון נקודתי לכל y0 ב-r אפשר לעשות את הטריק הזה כל y0 ב-R
אפשר לחשוב על ארטנגנס שהיה על פונקציה מקטע סגור שמתחיל את y0 לקטע סגור שמתחיל את התמונה שלו. וכך המשפט תקף גם לארטנגנס, כלומר גם היא רציפה. היא עכשיו פונקציה הפוכה של פונקציה רציפה, טנגנס מתאים סגורים לרציפה, הבעיות התחילות שמגיעים לקצוות, ותמונה והתחום והטווח, התחום והטווח סליחה, הם קטעים סגורים. לכאורה המשפט לא מתאים לטנגנס, אבל שוב, רציפות היא לא באמת תכונה שמדברת על קטעים, כבר נקודות, מה זה רציפה בכל R? זה רציפה בכל נקודה ונקודה ב-R, לא יש כזה טרנץ' קורות ארוך, כמו שבאים לקולנוע שני אנשים אחד על השני. אז ככה באות כל הנקודות של R אחת על השנייה, או רציפות ב-R. פותח את המייל, זה רציפות בכל נקודה. בכל נקודה אני יכול לעשות טריק כזה, שתסתכל על קטע סגור, קטע סגור, ואז זה נראה כמו המשפט. בפועל, המשפט שלנו, שלב אמרנו, הראשון מבין שלושה, נותן לנו את הרציפות של הטריגו ההפוך. אחרי ההגדרה והדיון הבסיסי שעשינו מכאן. מחר, לפי סגורת, מה שצריך להסכים, אנחנו נדבר על איך גוזרים אותם, ואז אשכרן נוכיח שהנגזרת של ארק טנגנס היא מה שרשמנו, והנגזרת של ארק סינוס היא מה שרשמנו. אני לא רואה סיבה שזה יימשך כל ההרצאה מחר, רובה, אבל לא כולה. אני יכול כבר להתחיל את הסשן האחרון בקורס של המשפטים, הזכרתי את קודם ערך הביניים, אחד מבין. טוב, זמן רץ של העניינים, יש למישהו מהזום שאלות? יש סוגר את הזום? טוב, עד שהזום שמועות חזו לי בואים, אתה קשורה, אני מפגש גם...